טוב חברים, הוקפצתי למילואים, אני הורסת עכשיו תיק. סיימתי להרוס את התיק. טוב, הרזתי עוד תיק כי אין מקום. וואו, כמה זמן שלא עליתי על מדי צבא. וואלה, לא ציפיתי לזה, אבל אתם יודעים, יש הפתעות בחיים. אז בוא נחליף את הלבוש שלי, נעשה טרנזישן קטן. עדכון. החולצה כן עולה עליי, אבל המכנסיים אני לא מצליחה לסגור. אני אצטרך להחליף את המכנסיים. אני לא אראה לכם את זה, בגלל זה אני לא מדוגמת עכשיו. המדים כבר קטנים עליי, אני עליתי במידה. בכל מקרה אמרו לי עכשיו לא לבוא על מדים לבסיס, בגלל כל המצב שקורה עכשיו בארץ. כמו שאתם יודעים, יש הרבה התפרעויות. אז הם אמרו לי לבוא על אזרחי ולא על מדים, כדי לשמור על הביטחון שלי. כן, הנה הדרגה שלי, אם אתם זוכרים, שעליתי בדרגת מילואים שלי, רסל. אני כאילו נגדת עכשיו במילואים. טרנזישן 3, 2, 1. טוב, אז זה הלוק שלי. וואלה, האמת שאהבתי. כאילו אני הולכת לטיול. בוא נצא לדרך. מגורי מילואים. טוב, אני הגעתי לבסיס. זה החדר שלי. כרגע זה חדר לבד. יש כאן 4 מיטות, אני יכולה לישון איפה שבא לי, יש כאן ארוניות, וואלה אפילו מזגן. אין כאן אח, אבל תדמיינו. אני חייבת להגיד שזה תש עולם, כי כשאני הייתי בצבא זה לא היה ככה. היו לנו מיטות קומותיים, וכשהיינו באוהלים אז היה לנו מיטה כזאת מברזל, והיה לנו מזרונים דקים, תראו איזה מזרון עבה, יש פה גם מצעים. משקיעים פה. או שזה רק תנאים שיש למילואים. זה הנוף. זה שאר הבסיס. אני עכשיו אפרוק את הציוד שלי, כי מסתבר שאני הולכת לעלות פעילות לילה בשעה 10, ועכשיו כבר 8:36, אז זה עוד שנייה. טוב, הלכתי עכשיו לאפסנאות ולקחתי מכנסיים במידה שלי. אני מדוגמת! קבלו את ה-OOTD שלי. וואו, מהמם. זה הלבוש שלי לימים הקרובים עד יום שלישי. היום יום חמישי. 6 ימים. כמעט שבוע. אז עכשיו אני מוכנה ללכת למה שאני צריכה לעשות עכשיו, שזה הולך להיות לילה לבן מטורף, מ-10:30 בלילה עד 6 בבוקר. אז בהצלחה לי, ייי. אגב, אני נמצאת במחוז צפון, ותראו, גם כאן שומרים על ההיגיינה. השקיעו פה ממש יפה. Day 2. טוב, אני גמורה מעייפות. השעה עכשיו 6:13. סיימתי משמרת, אני עכשיו הולכת לישון סוף סוף. תראו איזה מגרש יפה יש להם. שומם כאן בבוקר. בסיס יפה וענק. וממש מבלבל כי אני לא מצליחה למצוא את עצמי. כאילו, לאן ללכת? אני לא מבינה. זה כמו מבוך. יואו, האור של הבוקר ממש מאיר אותי. אפילו שלא ישנתי בכלל בלילה. זה כאילו עושה לי אשליה שעכשיו בוקר ואני צריכה להתעורר, אבל לא, אני חייבת לישון. לילה טוב. ניפגש ביום שאחרי, או יותר נכון, אנחנו כבר ביום שאחרי, כי תוך כדי עבר יום. Later. תקשיבו שאני לא יודעת אם זה בגלל שאני לא אוהבת לישון, או שבגלל שהגוף שלי התחרפן. הלכתי לישון באיזה 6:30 בבוקר, אחרי שלא ישנתי כל היום, וקמתי ב-9:30 בבוקר, והרגשתי כאילו ישנתי מלא זמן. הייתי בטוחה שהשעה כבר איזה 14:00, ואני כזה, מה, רק 9:30? כאילו, רציני? הרגשתי כל כך ערנית ולא עייפה, ואני באמת לא מבינה את זה. אוקיי, הולכים לאכול ארוחת צהריים, כאן זה החדר אוכל. The next day. עדכון, סיימתי עכשיו עוד לילה לבן. ייי. יש לי שקיות בעיניים? לילה טוב. 6 hours later.
טוב חברים, אז אני אראה לכם את הלבוש שלי להיום. הכובע מצהל, החולצה מצאתי אותה בצהל, החגורה גם מצהל, אומייגאד. המכנסיים, אומייגאד, מצאתי בזיל הזול, או יותר נכון בחינם, מצהל. והנעליים, תנחשו בתגובות מאיפה. כן, וואי כמה זמן לא עשיתי גלחץ. בעיקרון כשאתה חייל, אז זה חובה לעשות. וזה גם משמר את הנעל. אופה, כמו חדש. זה נראה כאילו עכשיו קיבלתי את זה מהבקום. זהו, אי אפשר לראות את הפזם של זה. זהו. עכשיו הן מושלמות, כמו תמיד מלכלכת את עצמי. טוב, אז עכשיו אנחנו עושים קידוש. איך הם השקיעו באוכל, אימא לב. The next day. טוב, אנחנו כבר ביום שבת. כמו ששמתם לב, אני סוגרת שבת. וואי, כמה זמן לא סגרתי שבת בצהל. מאז שהשתחררתי מהצבא. כל כך מוזר לי להיות מלא זמן על מדים. התגעגעתי לזה. אני ממש אוהבת צבא, כמו שאתם יודעים. אני גם אסגור את החג של שבועות. וואי, כמה זמן לא חגגתי חג בצהל. וואי, כשהייתי לוחמת כל הזמן הייתי סוגרת שבתות וחגים ומה שבא לכם. כמה זמן לא אכלתי חמישה. מין של שבת בצבא. וואי, תשמעו שהנוף מהמם מכאן. כאילו ליטרלי רואים הכל. וואי, אני כל כך עייפה. חייבת להשלים שעות שינה. תספרו לי איך אתם מרגישים לאור המצב. מה עובר עליכם? על מה אתם חושבים? אני אתקשר לניקיטה. מלא זמן לא דיברתי איתו. הנה, אתם יכולים לראות את עצמכם, או יותר נכון את המצלמה. שתבינו שלא הספקתי להיפרד מניקיטה. כאילו, אני בכלל לא ידעתי שאני הולכת למילואים. וכשאני הלכתי, ניקיטה היה בעבודה. ופשוט שלחתי לו הודעה, ואז ישר ארגנתי תיק, כולי באטרף, להספיק. אז כן, לא הספקנו להגיד היי ביי. אז נפגוש אותו כבר ביום שלישי. שלום, מה קורה? מה נשמע? בסדר, מה איתך? סבבה. איך הסופש? סופש משעמם קצת. כאילו, חבל שאת לא איתי. ואני מתגעגע. אני מתגעגע? כן. גם אני. מחכה שתחזרי, אני יודע שכיף לך שם בצבא, אבל... אני אקשור אליך, אל תדאג. תראו איזה ארוחת ערב שווה. וואלה, משקיעים. מה זה התש עולם הזה? אנחנו ביום שאחרי, עד שסוף סוף התקלחתי. רציתי לחפוף, אבל שכחתי סבון ושמפו וכל מה שצריך לשיער ולגוף. אז פשוט שטפתי את השיער ואת הגוף בלי כלום. לא נורא, העיקר אני מרגישה עכשיו רעננה. אגב, תראו איזה טש יש להם כאן, מייבש, מכונת כביסה. אומייגאד, לא, אני לא מאמינה. היה כאן כל הזמן מרכך ומה זה? ושמפו, יואו, איך לא ראיתי את זה. הם יכולים לעשות כביסה, וואלה, כשאני הייתי בצבא לא היה לנו את זה בכלל. היינו צריכים פשוט ככה בכיור לשטוף הכל. יש להם גם מקלחות, תראו איזה יפה. סתם אני אראה לכם למי שרוצה לדעת איך המקלחות נראות בצבא, אבל רק שתדעו שלא בכל בסיס זה נראה ככה. נגיד אצלי לא היה דלתות, לא היה את הראש של המקלחת, יש כאן שירותים וגם כאן שירותים. נקי כאן ויש כאן נייר, כשאני הייתי בצבא לא היה נייר והיינו צריכים להביא מהבית. בחיים לא ראיתי בסיס כזה מושקע. טוב, אז מסתבר שפספסתי את הארוחת צהריים, זה נסגר ממש מהר הפעם. אבל הטבח היה ממש חמוד והוא הציע להכין לי אוכל במיוחד, ואני כזה אומייגאד תודה. תראו איך הוא השקיע, הוא עשה לי צ'יפס ושניצלים וזה נראה כזה טוב. ותראו, מצאתי כאן חבר או חברה, שלום חתולי קטן, איזה מתוק, איך הוא מתחבא מתחת. בתיאבון. מוקבנג צבאי. בונה, איך האוכל בצבא השתפר מאז שהייתי, מה זה? תעבי, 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 כל מיני הדברים, תעבי, תעבי. מלא, איך נבלתי. הייתי בטוחה זה הזקה או משהו. תודה. אחד החיילים אמר לי בתאבון. איזה כיף זה לנוח, נכון? וואלה, שיהיה בכיף, לילה טוב. חג שבועות שמח, חברים. אנחנו עכשיו בארוחת חג. Early the next morning. טוב, סיימתי עכשיו שמירה, השעה עכשיו 5 בבוקר. ייי! הראה לפני כולם. לילה טוב לי, בוקר טוב לכם. כמו ששמתם לב, הוולוג הזה מאוד מבולגן.
גם לא הסברתי יותר מדי. אז כמו שאתם יודעים, עוברים עלינו ימים מאוד קשים במדינת ישראל, וזה מצב שתושבי הדרום עוברים אותו במשך כל כך הרבה שנים, וזה באמת כל כך עצוב שזה נמשך עוד ועוד. באמת, מתי זה ייגמר? תחשבו על זה, כשאני הייתי חיילת היה את מבצע צוק איתן, ועכשיו כשאני במילואים יש את מבצע שומר החומות, ואני שואלת את עצמי, מתי זה ייגמר? אני באמת מאוד אופטימית, ואני גם רוצה שאתם תהיו אופטימיים, כי יש בי מלא תקווה שיהיה בסדר, אבל זה כל כך קשה לראות את כל מה שקורה עכשיו, ואנחנו באמת חייבים להישאר חזקים. אני אשמח שתכתבו לי איך אתם מעבירים את הזמן בממד, איך אתם מתמודדים. אני בטוחה שמה שתכתבו בסופו של דבר יעזור להרבה אנשים אחרים, וזאת המטרה בעצם של לעזור אחד לשני, כי אני פשוט יודעת שכל כך הרבה מכם נשארים כל הזמן בממד, ובאמת הלב שלי איתכם. אני מקווה, אמן, שיום אחד נוכל כולנו לחיות בשקט, ואני אבקש מכם להמשיך להקשיב להוראות פיקוד העורף. צריך לרוץ למקלט, תרוצו. אל תצלמו עכשיו את הרקטות וכל מה שאתם רואים בשמיים, זה לא קריטי. החיים שלכם קריטיים. אני באמת מאמינה שנעבור את זה. יש לנו צבא כל כך חזק וכל כך מוסרי. אתם יכולים להרגיש בטוחים כמה עבודה הצבא עושה, כמה שומרים עליכם. פתחתי לכם תיבת שאלות באינסטגרם שלי, ובאמת מלא מכם שאלתם אותי מלא שאלות על המילואים, אז אני עכשיו אענה לכם על זה. מה זה מילואים? האמת שעשיתי כמה ולוגים בעבר על מילואים שעשיתי, אני אשים לכם קישורים בתיבת מידע למטה. אני פשוט אתן לכם הגדרה מגוגל. זה בעצם שירות צבאי לאחר השירות הסדיר לשם תגבור הצבא בשגרה או במצב חירום, כמו עכשיו למשל. מישהי שאלה איך הודיעו לך שאת צריכה ללכת למילואים ואיך הגבת. אז ביום חמישי בצהריים פשוט שלחו לי הודעה שאני מזומנת מיידית למילואים, זאת אומרת שאני צריכה להגיע באותו יום, ואז גם קיבלתי צו באתר המילואים שאני צריכה להתייצב. וכשקיבלתי את ההודעה הזאת אני כל כך שמחתי שלוקחים אותי למילואים, כי אני רציתי לעשות משהו, אני לא רציתי פשוט לשבת בבית ולא לעשות כלום. גם לפני שקיבלתי את הצו מילואים, אז בקבוצה של המילואים שלנו הם רשמו שיש מצב שיקפיצו אותנו, וראיתי שלא מקפיצים, ואמרתי למפקד כאילו, אם צריך מישהו למילואים בבקשה תיקח אותי, אני אשמח לעזור. ובסוף זה באמת קרה. האמת ששאלתי, שאלו אותי אם אני יכולה, זאת אומרת אם הייתי אומרת להם שאני לא יכולה אז לא הייתי הולכת. לא היה אכפת לי כלום, באותו רגע עזבתי את כל מה שאני עושה ולא עשיתי יותר מדי חוץ ולשבת בספה בבית ולהיות בתסכול ודיכאון מהמצב שקורה. השאלה הבאה, למה הקפיצו אותך? אז פשוט היה חייב צורך בעוד כוח אדם כדי לתגבר את החיילים הסדירים. השאלה הבאה, מה היה התפקיד שלך בצבא? הייתי 3 שנים לוחמת חילוץ והצלה בפיקוד העורף, גם היינו בצוק איתן, וזה היה השירות הכי מדהים שיכולתי לעבור, לטוב ולרע, חוויה מטורפת, כל כך גאה שעברתי. השאלה הבאה, איפה את עושה את המילואים בארץ? אז האמת שבדרך כלל אני עושה את המילואים שלי בדרום, אז הפעם ספציפית אני עושה את המילואים בצפון, כי כאן בעצם היו צריכים אותי. זה נמצא בנצרת, ובזמן שהייתי כאן, מי שראה חדשות יודע, מלבנון התעוררה לה, אז באמת צריך להיות ערניים בכל מדינת ישראל, בכל האזורים, מדרום, מרכז, צפון. השאלה הבאה, מה התפקיד שלך במילואים? אז כמו שהראיתי לכם בוולוגים הקודמים של המילואים, התפקיד שלי במילואים זה בעצם לוחמת ומחלצת, זה בדיוק מה שעשיתי בצבא, אבל הפעם הם לא היו צריכים אותי בשביל זה, הם היו צריכים אותי בשביל תפקיד אחר לגמרי שלא עשיתי אותו בצבא, ולא הייתה לי בעיה לעשות אותו, כי למה לא? זה תפקיד זמני, זה בעצם להיות סמבצית, שהראשי תיבות של זה זה סמלת מבצעים. האמת אני חייבת לומר שהתפקיד הזה הפתיע אותי לטובה, זה תפקיד כל כך מעניין ומועיל, ואני רוצה להגיד שפו לכל הסמבציות, אתן עושות עבודה מדהימה וכל כך חשובה. לכל צה"ל, לכל הלוחמים, לכל התפקידים, כל הכבוד. אני אגיד לכם מה, הקטע שלא יכולתי להראות לכם, לא הראיתי לכם את המשמרות שלנו. הן בעצם עובדות בתוך חמ"ל, שהראשי תיבות של חמ"ל זה חדר מלחמה. אסור לי להראות לכם כי כל הדברים שם מסווגים, הם אסורים לפרסום, כי אתם יודעים, אוזניים לכותל. אנחנו לא רוצים שהאנשים הלא נכונים
יראו את מה שיהיה שם. ובגלל זה אני גם לא יכולתי לדבר איתכם על מה קרה בשטח ואיך ולמה, מה רואים, מה מתעסקים. אסור לי לומר. תכירו את ירדן. היי. כמו שאתם רואים, ירדן כבר סמלת, היא עוד שנייה משתחררת מצה"ל. ואת בעצם סמבטית. נכון, ואיתה עשיתי את כל המילואים והיה ממש כיף, אני ממש אוהבת אותה. ויש כאן עוד בנות מדהימות. ירדן תספר לנו מה זה סמבטית. סמבטית זה מישהי שיושבת בחמ"ל, סמלת מבצעים, וכשיש אירועים כמו קריסה, שריפה, טילים, היא מטפלת, היא שולחת כוחות, משטרה, קב"א, מסוקים, צבא, שיתפעלו, ובעצם אחראית מאחורי הקלעים על הכל. זה בעצם מה שירדן עשתה שנתיים, נכון? כן. כל הכבוד! וקבלו את הלוח שלה, של המאה יום מהיום, כי עוד פחות מ-100 יום היא משתחררת. תראו איזה מגניב. עוד 100 אירועים שבעצם היא צריכה לתפעל, וכל זה... כמה ימים נשארו? 63. ועד האירוע הגדול, שזה בעצם השחרור. השאלה הבאה, כל כמה זמן את עושה מילואים? אז כל שנה אני עושה בין כמה ימים לשבועות מילואים. אני לא יודעת מתי זה יתפוס אותי, זה יכול להפתיע אותי כמו עכשיו, וזה יכול גם להיות מתוכנן, ושיודיעו לי הרבה זמן לפני מראש. ותמיד שיוצא לי מילואים, אז אני גם ישנה בבסיס, כי זה חלק מהתפקיד. שאלו אותי אם אני מכירה כאן מישהו, אז חלק מהאנשים הכרתי לפני, כשהייתי בצבא, הם היו איתי. וחלק הכרתי עכשיו כאן, וזה תמיד כיף לי לפגוש אנשים חדשים, וזה גם מאוד כיף לפגוש אנשים שאת כבר מכירה ושעשיתי איתם צבא. אני מרגישה כאילו אני חוזרת לעבר עם הנוסטלגיה הזאת. אתם רואים כאן, הם עושים את המסתרים שלהם, ממש איפה שהדגל. הנה יש כאן את ההמנון, וכאן יש את המחסן של הרס"ר, וכאן בעצם... מקריאים נאומים וכולם עומדים כאן. טוב, זהו, זה היום האחרון שלי היום במילואים. אני עכשיו אלך לארגן את התיק שלי כי אני עוזבת היום. וואלה, אני אתגעגע. טוב, הכל מוכן ליציאה. חזרתי הביתה, תראו מי כאן. היי, וואלה, לא הייתה לנו הרבה זמן. כן, ו... איתם. אני איתם. גם. גם איתך מן הסתם. תודה רבה. מלא שאלו אותי למה אתה לא במילואים. כי את במילואים. מישהו שומר על הבית, מישהו שומר על הגזרה. לא, פשוט כי ניקיטה לא באותו גדוד כמוני. הוא כן היה באותו גדוד כמוני כשהיינו בצבא, אבל כשחותמים מילואים זה משהו אחר לגמרי. הוא מחזור הרבה יותר צעיר ממני, בגלל זה הוא חתם על גדוד אחר, ואני גם, קיצר... הרבה יותר צעיר, שנה. שנה בצבא, חצי שנה בגיל. לא הקפיצו אותו למילואים. ועוד משהו ששאלו אותי מלא, זה איך הגבת כשאמרתי לך שאני קופצת למילואים. הייתי בשוק קצת. כן. והיית כזה מאושר, יש, סוף סוף, אני לא אראה אותה. לא, אני הייתי כזה בעבודה, ונלחצתי קצת, אמרתי, יואו. מה, מיכל עכשיו נוסעת לא יודע לאן? מתחילה עכשיו לפזר שם הפגנות, אני יודע. לא, האמת שלא עשיתי את זה. האמת שגם כשסיפרתי את זה לחברים שלי ולמשפחה שלי, הם היו בהלם והם כזה, תשמרי על עצמך, אל תדאגו חברים, אני בריאה ושלמה. טוב, אז זה כל הוולוג משבוע המילואים שלי. אם זה עושה לכם טוב לצפות בוולוג שלי ואתם רוצים לצפות בעוד וולוגים, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה וולוג חדש. אם אתם רוצים לפרגן בלייק, אני נורא אשמח. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו, אנחנו חזקים, כי אנחנו באמת חזקים. אני רוצה לשלוח חיבוק חזק לכולכם, לכל מדינת ישראל, פינת הדבר הטוב, הפעם של סתיו בן זקן, והיא רשמה, הדבר הטוב שלא נפגעתי מתי שהיה אזעקות. אמן, ואף אחד לא ייפגע, ושכולם יהיו בריאים ושלמים, ושלא נאבד יותר אנשים במצב הזה, יהיו בשורות טובות, אמן. אז למרות כל מה שקורה, אל תשכחו לחייך, אוהבת אתכם מלא. ביי.